פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. ביום ראשון בערב, כמה שעות אחרי הלווייתו של מרן שר התורה, הגאון רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה, הטלפון שלי צלצל ועל הקו היה אדם בשם גיא. אנחנו לא מכירים, הוא אמר, אבל קיבלתי את הטלפון שלך מחבר משותף, כי אני זקוק לעזרתך. אני עובד במשרד החינוך ואני צריך להכין, הוא אמר, מערך שיעור על הרב קניבסקי לתלמידים לא דתיים. אולי תוכל לספר לי עליו? תגיד לי, איך מסבירים לילד לא דתי, למה מעל 500,000 איש מגיעים ללוויה של מישהו שהוא מעולם לא שמע עליו? הילדים האלה, אמר לי גיא, יש גיבורים מסוג אחר לגמרי, הם מעריצים זמרים ושחקנים, ספורטאים, אושיות רשת. איך מסבירים לילדים שמי שלא היה לו חשבון פייסבוק או אינסטגרם ואפילו לא טלפון חכם או טיפש, איך יכול להיות אדם כל כך מפורסם ולסחוף אחריו כל כך הרבה אנשים? אולי זה בגלל המופתים שמיוחסים אליו? במהלך הלוויה הרי שמעתי ברדיו הרבה סיפורים, אמר לי גיא, על ניסים שקראו לאנשים בגלל הברכות שלו, וגם על העזרה והסעד שהוא העניק לאנשים קשי יום. אז אולי זו הסיבה? לא נראה לי, אמרתי לו. זה נכון שהוא עזר להמון אנשים, ונכון שגם הרבה סיפורי ניסים התרחשו סביבו, אבל אתה מכיר פסיכולוג או יועץ, גדולים ככל שיהיו, שליוו אותם למנוחות כל כך הרבה אנשים? ולגבי הניסים והמופתים, גיא, אתה אולי לא יודע, אבל חלק לא מבוטל מהאנשים שהשתתפו בלוויה של הרב, בכלל לא מתרגשים ממופתים. נו, שאל אותי גיא, אז למה בכל זאת הוא נגע בכל כך הרבה אנשים? למה כל כך הרבה אנשים בחרו על הפטירה שלו? מה הוא נתן להם בחיים שלו שנלקח מהם כשהוא נפטר? פשוט מאוד, אמרתי לו. כמו שראית, בלוויה של הרב היו מאות אלפי אנשים ממגזרים שונים, דתיים, חילונים, מסורתיים, חרדים, זקנים, צעירים, ספרדים ואשכנזים. בקיצור, אנשים שבימים רגילים לא תמיד ניתן למצוא ביניהם מכנה משותף ברור, אבל בלוויה היה לפחות אחד. אם היית שואל כל אחד מהמשתתפים, מה השאיפה שלך, או כמו מי אתה רוצה להיות כשתהיה גדול, כולם היו עונים כמו הרב קניבסקי, ולכן גיא, דווקא כאן צריך לחפש את התשובה לשאלות שלך. שאלת את עצמך, למה כל כך הרבה אנשים רוצים להיות כמו הרב קניבסקי? זה בגלל המופתים, הניסים, בגלל הכבוד? ממש לא. הם רצו להיות כמוהו בגלל שהיה ברב קניבסקי משהו שלא כל אחד יכול להבין. הרב קניבסקי, גיא, היה מהפכן אמיתי. אלא שגיא לא הבין, מהפכן הוא שאל. אתה בטוח, אהרון, איזו מהפכה בדיוק הוא עשה? איך לא שמעתי עליה? איך השם שלו לא מופיע בדף המהפכנים בוויקיפדיה? יש שם את צ'ה גווארה ונפוליאון, קרל מרקס, לייב ברונשטיין טרוצקי. איך הרב קניבסקי לא מופיע שם? אתה צודק, אמרתי לו. הוא לא מופיע שם והוא גם לא יופיע שם בעתיד, כי בוויקיפדיה לא שמעו על מהפכנות מן הסוג של הרב קניבסקי. בדף המהפכנים בוויקיפדיה מוזכרים אנשים שהפכו את כל העולם חוץ מאת עצמם. לעומת זאת, הרב קניבסקי לא התעסק בלהפוך את העולם, אלא את עצמו. להפוך את העולם, גיא, זה קל מאוד, אבל להפוך את עצמך, כדי להפוך את העולם מספיקה מהפכה קצרה, אבל כדי להפוך את עצמך, צריך את כל החיים. הרב קניבסקי, גיא, היה מהפכן של כל החיים. הוא נולד בן אדם בדיוק כמונו, אבל הוא הפך את עצמו למלאך. הוא הגיע לעולם עם יצרים ששלטו בו, ועזב את העולם כשהוא שולט בהם. הוא נולד לעולם שהחיים בו כפופים לזמן, והוא הפך כל רגע בחיים שלו לנצח נצחים. הרב קניבסקי לא הטיף לצדק ולעולם ללא שחיתות, את זה הוא השאיר למהפכנים שהזכרת את השמות שלהם. הוא הטיף לעצמו. בשביל להפוך את כל העולם, גיא, מספיקים חזון וקריזמה שתגרום לאנשים להאמין בחזון הזה. אבל בשביל להיות מהפכן של עצמך צריך הרבה יותר מזה. בשביל זה צריך התמדה ועקביות לאורך כל החיים, ולכן מהפכנים היו ויהיו הרבה, אבל רבי חיים קניבסקי היה אחד. תגיד לי אתה מכיר מתאגרף במשקל כבד שמסוגל ללחום כל החיים בלי לרדת מהזירה, אפילו לרגע אחד? אתה מכיר לוחם שנלחם בעצמו כל החיים בלי הפסקה? מהפכן כזה לא צריך אינטרנט וגם לא לייקים. כי כדי להיות מהפכן של עצמך, גיא, אתה לא צריך אחרים, הם בין כה וכה לא יכולים לעזור לך. מהפכן כזה גם לא צריך בית גדול, לא כסף ובטח לא כבוד,
כי אם יהיה לו, אם הוא יצטרך אותם, זה סימן שהמהפכה שלו נכשלה. לכן היו בלוויה שלו כל כך הרבה אנשים, כי ביהדות לא מעריצים מהפכנים של העולם, אלא מהפכנים של עצמם. ומי שמצליח להפוך את עצמו מאיש לאדם ומאדם למלאך, אנשים רואים בו מודל לחיקוי, ומי שכולם רוצים לחקות אותו, הופך בלי לשים לב למנהיג, למרות שהוא עצמו בכלל לא ידע שהוא כזה, ויש לי גם הוכחה לכך מפרשת השבוע. בפרשת שמיני, מיד אחרי שהוקם המשכן, בני ישראל מתכנסים סביב המשכן ומחכים להשראת השכינה, כמו שמשה הבטיח להם, שנאמר, ויקחו את אשר ציווה משה אל אוהל מועד, ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני השם. אבל גיא, כשזה לא קרה, עם ישראל התחיל לשאול שאלות, ואז משה מסביר להם שחסר רק עוד דבר אחד, ואז השכינה תשרה, שנאמר, ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה השם תעשו, וירא עליכם כבוד השם. על השאלה, מהו אותו דבר שהשם ציווה שבגללו מתעכבת השעת השכינה, עונה רבי חיים בן עטר עליו השלום בפירושו לתורה, וכך הוא כותב. זה הדבר שתהיו תמיד מעריכים בדעתכם, כי אתם עומדים לפני השם, וירא עליכם כבוד השם. אמר להם משה לישראל, אותו יצר הרע תעבירו מלבבכם, ותהיו כולכם ביראה אחת, דכתיב ומלתם את עורלת לבבכם, ואם עשיתם זה, וירא עליכם כבוד השם. בציווי הזה גיא מסביר האור החיים הקדוש, שמשה מלמד את בני ישראל שכדי לזכות להשראת שכינה, האדם נדרש להיות מהפכן של עצמו, להעביר מעליו את עורלת הלב ואת ההשתעבדות ליצרים, להפוך מנשלט לשולט, ממונהג למנהיג, ואז הוא גם זוכה להשראת שכינה. למה? כי ביהדות מנהיג הוא לא מי ששולט על אחרים, אלא מי ששולט על עצמו, וההוכחה לכך מופיעה בהמשך הפרשה, כשמשה רבנו כעס על אלעזר ואיתמר בני אהרון בגלל שהם לא נהגו על פי ההוראה שלו, כותב על כך המדרש. כיוון שכעס משה, נתעלמה ממנו הלכה שאונן אסור לאכול בקודשים. אלא שכאן עולה שאלה גיא, גם אם משה כעס, למה מתעלמת ממנו דווקא ההלכה? איך בדיוק כעס קשור לזיכרון? והתשובה פשוטה. בתחילת הפרשה, משה מלמד את בני ישראל שהשכינה שורה על מהפכנים בלבד, כלומר על כאלה שהצליחו להפוך את עצמם מנשלטים על ידי היצר לשולטים עליו. ומי שכועס הוא נשלט, הוא לא שולט. ועל נשלטים השכינה לא שורה, וכשהיא לא שורה, שוכחים את מה שהיא לימדה אותנו. לעומת זאת, מי ששולט על עצמו, זוכה להשראת שכינה, וגם זה כתוב במדרש. אומר המדרש, אלעזר ידע את ההלכה, ושתק. איתמר ידע את ההלכה, ושתק. ולכן זכו ונתייחד הדיבור עליהם ועל אביהם, שכתוב, וידבר השם אל משה ואל אהרון, לאמור עליהם, דברו אל בני ישראל לאמור. משה שכעס, נסתלקה ממנו השכינה, ולכן הוא שכח את ההלכה. אבל בני אהרון שידעו לענות ושלטו בעצמם ולא ענו, זכו שעליהם תשרה שכינה. לכן כל כך הרבה אנשים, גיא, השתתפו בלוויה של הרב קנייבסקי. לא בגלל המופתים שהתרחשו סביבו, אלא בגלל שהוא היה מהפכן. בגלל שהוא הצליח לעשות את מה שכל המלווים שלו רוצים לעשות, ולא תמיד מצליחים. לכן הם גם בכו. הם בכו כי הם איבדו את מודל המהפכה, כי הם איבדו את מי שהוכיח להם שהמהפכה אפשרית. הם הגיבו בדיוק כמו נוסעים שמגלים שהטיסה אומנם ממשיכה, אבל הטייס מת. מי שבכל זאת ניחם אותם היה הרב קנייבסקי בעצמו. הוא גילה להם איך מצליחים להיות מהפכן של עצמך גם כשהמודל מסתלק. וכך כתב הגאון רבי חיים קנייבסקי, זכר צדיק לברכה. והדבר ידוע בישיבות שלא הבעלי כישרון הצליחו בדרך כלל, אלא המתמידים. ואפילו מי שחלש מאוד בכישרון, אם יתמיד, כבר הבטיחו חז"ל שיצליחו בלבד שיהא ירא שמיים. במילים האלה גיא גילה לנו הרב קנייבסקי את סוד המהפכנות היהודית וגם העניק לנו את התקווה. במילים האלה הוא מסביר
שבשביל להיות מהפכן של העולם צריך כישורים, צריך כישרונות, אבל כדי להיות מהפכן של עצמך, צריך רק יראת שמיים והתמדה. וזה, גיא, תלוי רק בנו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.